אין דבר פחות חשוב לציבור הישראלי בימים אלה מפוליטיקה מפלגתית. המדינה קורסת ממשבר הקורונה, הציבור במצוקה. הדבר האחרון שהוא רוצה לראות זה פוליטיקאים שמתעסקים בפוליטיקה. ועדיין חברנו, חבר הכנסת עופר שלח, העלה בשבוע שעבר הצעה לקיום פריימריז פתוחים ביש עתיד, הציג לתקשורת את עמדתו בנושא. ההצעה של עופר לא באה בחלל ריק. אנחנו התחלנו כבר לפני כמה חודשים בבחינה, בתהליך מסודר של כל האפשרויות לדמוקרטיזציה של המפלגה. זה השלב הבא, הטבעי, של מפלגה גדולה שהיא אלטרנטיבה שלטונית. את התהליך מרכזים חברי הכנסת אורנה ברביבאי ויואב סגלוביץ'. הם עובדים עם ראשי המטות שלנו. המטרה היא להגיע במהלך 2021 לוועידת המפלגה הראשונה. בוועידה הזו אנחנו נמצא את הדרך הטובה ביותר לקיים בחירות פנימיות לתפקיד יושב ראש המפלגה. כל חבר מפלגה שירצה להתמודד מולי מוזמן. כמובן, כולל עופר שהוא מועמד ראוי, אני מניח שהוא לא יהיה היחיד. במסגרת התהליך שהתחלנו בו בתוך המפלגה בחנו כבר כמה שיטות לקיום בחירות פנימיות. אחת האפשרויות שנפסלו היא פריימריז פתוחים. פריימריז פתוחים, קבלני קולות ומפקדי ארגזים, כל מה שאין ולא יהיה ב-DNA של יש עתיד, כל מה שהרס מפלגות אחרות, ההצעה לא התקבלה. תהיה התמודדות, אני מברך עליה, הגיע זמנה, אבל אנחנו נעשה הכל בלי לחץ, אף אחד לא מציב לי אולטימטומים. אני לא אתן לתופעות שהרסו מפלגות כמו העבודה, כמו קדימה, להרוס גם את יש עתיד. ויש עתיד חברים, אלפי פעילים שנלחמים שנים בשוחות, הרוויחו בזיעה, בצמתים, בגשרים, את הזכות לעצב את דמותה וגם לבחור את הנהגתה. את הבחירות הפנימיות אנחנו נבנה איתם, בעבודה משותפת, מושכלת, עם ראשי המטות, עם הפעילים המרכזיים. יש עתיד תלם היא האלטרנטיבה האמיתית היחידה לשלטון נתניהו. יש לנו מטרה ברורה, להחליף את השלטון בישראל. להוציא את נתניהו מבלפור, להקים ממשלה בראשותי שתלך להילחם בקורונה ולטפל בכלכלה. תודה רבה.